בעידן של היום, הבינה המלאכותית משנה את העולם במהירות חסרת תקדים. והליבה שמניעה את כל זה היא עוצמת המחשוב של ה-A. עם השדרוג המתמשך של מודלי ה-A, הביקוש לעוצמת מחשוב גדל בקצב מתפרץ. המשמעות היא שההשקעה בעוצמת מחשוב של A הופכת למסלול החדש של הדיבידנדים הטכנולוגיים. בניגוד להשקעות מסורתיות, השקעה בעוצמת מחשוב מבוססת על נכסי חומרה יציבים ועל ביקוש טכנולוגי מתמשך. התשואות יציבות יותר והסיכון נמוך יותר. אין עוד צורך להתערב בשוק לעתים קרובות. עקומת הצמיחה של הטכנולוגיה מביאה לך רווחים מתמשכים. נצל את ההזדמנות של התקופה ותפס את גל ה-I. השקעה בעוצמת מחשוב היא השקעה בעתיד. תן לטכנולוגיה ליצור עבורך הכנסה יציבה, ותן לעושר שלך לצמוח יחד עם הבנה המלאכותית.